כן, למור. רפואת כל חולי עמו ישראל ובכללם. מה השם, גברת? ובכללם כולם, הוא אומר רבי מאיר. רותי בת עידה מסודה. ומה היא אמרה שמה? יוסף בן? יפה. אתכם כדרכנו בקודש. בנימין ויעקב וניר, יוסף ושלמה, כולם, כולם. ועכשיו יחלה הזמן רק על השמות, מחילה. אתם מוחלים לנו? אמן. ובכן, כדרכנו בקודש לראות בדברי הרב זרע שמשון, נראה כמה קטעים בדבריו. והיה עקב תשמעון את המשפטים האלה, ושמרתם ועשיתם אותם, ושמר אדוני אלוהיך לך את הברית ואת החסד, ואהבך וברכך, וירבך ופרח פרי בטנך ופרי אדמתך, וגנך תירושך ויצריך שגר על אפיך ועשתרות צונך. במאמר מוסגר, אומר הרב סופר, כשאנשים קוראים שיחיה, קוראים את זה, מתפעלים, כמו שדיבר רבי ישראל, השם ישמור אותו, הקדוש ברוך הוא מברך אותנו, בירך פרי בטנך, פרי אדמתך, דגנך, תירושך ויצריך, אבל שוכחים מילה אחת שכתובה בהתחלה, ואהבך, בן אדם שהוא אהוב אצל הקדוש ברוך הוא, דה בי, כולה בי. אדם שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו, שמלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא אוהב אותו, לא שר בממשלה ולא שר בשירותים, הקדוש ברוך הוא אוהב אותו, אהבת נפש, זה המעלה הכי גדולה בעולם. אבל שואל הזרע שמשון, הלא הגמרא בקידושין דף למתת אומרת, שכר מצווה והיה על מלאכה, כמו שהגמרא אומרת, היום לעשותם ומחר לקבל שכרם. והנה בפסוקים האלה אנחנו רואים שהכתוב אומר, ואהבך וברך פרי בטנך ופרי אדמתך, תגנך, תירושך ויצריך. לכאורה זה סותר את הכלל שהגמרא אומרת בקידושין, בערובין כבד גם. אומר הרב זרע שמשון, וכך אומר מרן החידה, וכך כותב הגאון רבי חיים פלאצ'י, כל מה שנאמר הכלל של שכר בצווה בעיה על מלאכה, זה על גוף המצווה. אדם מניח תפילין, על גוף מצוות הנחת התפילין, הוא לא יקבל שכר בעולם הזה, זה שמור לו לעולם הבא. אי אפשר לתאר מה זה שכר של מצווה, מה זה שכר של נצח. אבל אדם שעושה נעים במצווה, למה אני מתכוון? אדם ששמח שמחה במצווה, אדם שעושה את המצווה בכוונה יתרה, אדם שקונה מצווה בידור רב, לא תמע בוקה מונה, כמו שהיה אומר מרן הרב עובדיה, מדקדק, תביא לי את המזוזה הכי זולה שיש בחנות. אז בזה כבר יש שכר גם במצווה, גם בעולם הזה. על עצם המצווה, כמו שאמרנו, אין שכר בעולם הזה. אבל מה על שמחה במצווה, על זריזות במצווה, אדם יגיד, בסדר, אני הולך לבית הכנסת. אבל אם הוא רץ לבית הכנסת, הוא לא חייב לרוץ לבית הכנסת. מרן אומר, מצווה לרוץ לבית הכנסיות ובתי מדרשות. על זה אומר הרב, גם יש שכר בעולם הזה. זה מה שדוד המלך אומר, וצורן העקב. אז זרע שמשון אומר, מה זה העקב? הרי כל המפרשים שואלים, מה זה והיה עקב תשמעון? עקב זה הכוונה אם. כמו עקב אשר שרה אברהם בקולי, בגלל, והיה, אז רש"י אומר שהעקב זה מצוות שאדם דש בעקביו, אבל הזרע שמשון אומר, מה זה עקב? עקב זה קביעות, יש אדם, יום אחד בא לשיעור, יום אחד לא בא לשיעור, טוב, אם הוא אנוס, אנוס החמנה פטרה, אבל אדם שבא בקבע, התורה מבטיחה לו את כל הברכות האמורות בתורה, זה דבר אחד שאומר הזרע שמשון בפרשה שלנו, לגבי שאדם צריך להיות שמח במצווה, זריז במצווה, מפזר במצווה, שעל זה הם מקבלים שכר גם בעולם הזה. אחרי זה אומר הפסוק, ברוך תהיה מכל העמים, לא יהיה בך עקר ועקרה ובממתך. אומר, מה הסמיכות הזו? ברוך תהיה מכל העמים, לא יהיה בך עקר ועקרה. משמע שהיה אב האמינה שבגלל שהעמים יברכו אותנו, אז יהיה עקר ועקרה. אומר הרב, פירוש אף לבפלת. המדרש אומר, ובראשית רבה פרשה סמך, למה רבקה הייתה עקרה שלא יאמרו אומות העולם, ביקותינו עשתה פירות. נהיינו עדי הברכה שבירך אותה לבן הארמי, לבן השחור, ואמר לה, אחותינו את תהיי לפה רבבה, זה גרם לצער. אם היא הייתה נפקדת, מה היו אומרים? הנה, לבן הוא בא בגדול, הוא מברך, והברכות שלו מתקיימות. מה עשה הקדוש ברוך הוא? עשה אותה עקרה, יבש המעיין, נקצץ האילן,
ואז אחרי זה חזרה, התפללה תפילה להשם, היא בצד אחד, יצחק בצד אחד, ואז ראו שמכוח התפילה שלה היא נפקדה. בא הקדוש ברוך הוא ואומר, זה מה שכתוב, ברוך תהיה מכל העמים, כל העמים, כל הגויים יברכו אותך. היא תגיד, אם אני אהיה ברוך מכל העמים, אז זה יגרום לי חס ושלום צער, שיהיה עקרות כמו שיצא רבקה. אומר, לא, זה לא יזיק. למה? לא יהיה בך עקר ועקרה ובמתך. למה אומר הרב? כיוון שאמרנו, מה שאמרנו מקודם, שהעם ישראל מתנהגים לפני משורת הדין במצוות, אז הברכה של הגויים לא תזיק להם. יש במדרש, בפסוק, ויענך ויעריבך ויחירך את המן, אשר לא ידעת ולא ידעון אבותיך, למען הודיעך, כי לא על הלחם יבדו יהיה האדם, כי על כל מוצא פי השם יהיה האדם. זאת וכל, לפני שאני אגיד את זה מהזרע שמשון, אני אגיד לכם מה פעם שמעתי מרבי יעקב גלינסקי עליו השלום. אז שאלתי מרבי יעקב גלינסקי, פה אל פה, היינו בישיבת בן הזמני, בישיבת נער שלום. אז רבי ינקל גלינסקי שאל, מה זה ויענך ויעריבך? מה הקדוש ברוך הוא עינה אותנו? אדרבה, אמרנו פה כבר כמה פעמים, אומר על קוצ'ים עוני, תקמו טעמים היו במן. שלום, כמה טעמים אתה תספור, אתה מכיר, כמה? אתה יודע מה זה 546 טעמים? אנחנו, כמה אנחנו יודעים טעמים? טעם של שניצל, וטעם של קוגל, וטעם של טוטים? כמה טעמים אדם יודע? וטעם של דובדבנים, שגם נגמר העונה שלהם כבר. אז מה זה? ויענך ויעריבך. אלא אמר רבי יעקב גלינסקי, פשט אף לבפן, מתוק מדבש. אומר, תראה לעצמך איזה ראשי, וככה יש לו פרק ושתי כפתורים, והנה, גבר עליו יצרו, דיבר לשון הרע. אתם יודעים שהמן, הצדיקים, נופל על פתח ביתם. בינוניים, רחוק. רשעים צריכים, דחו במדוחה וטחנו אותו ברחיים וזה. עכשיו אותו ראש ישיבה דיבר לשון הרע בלילה. לא עשה תשובה. והנה, פותח את הדלת, מה הוא רואה? המן לא נמצא, מה הוא יעשה? הוא ייקח את הפרק שלו, אמר רבי ינקל גלינסקי, וייצא בחוץ, יהיה לו בושות. אז מה הוא עושה אותו היום? תענית. אומר, זה מה שכתוב בפסוק. ויענך ויעריבך ויאכילך את המן. לפעמים אדם היה בגלל המן, צריך לעשות תענית שלא יהיה לו בושות. זה ככה רבי יעקב גלינסקי, שם אומרו. אבל, יש במדרש... לא, אשר לא ידעון אבותיך, זה הרבנו בהיה אומר שהמן זה היה מאכל רוחני. זה זיו, זיו השכינה של התגשם, ככה הוא אומר, זה דברים ש... נכון, לכן היה להם טענות, והם אמרו, עליהם רק לא כן. אבל המדרש אומר, תמיד מרן הרב עובדיה היה אומר את המדרש הזה, מכאן רמז להדלקת נרות שבת. ויענך ויעריבך ויעריך את המן, מכאן רמז להדלקת נרות שבת. אומר הזרע שמשון, יש כמה הנאות. כמו שאדם נהנה מהטעם, הוא נהנה מהראייה. הגמרא ביומה, דף עין ד' אומרת, אינו דומה מי שרואה ואוכל למי שאינו רואה ואוכל. לכן, בר מינן, מי שסומה, הוא אוכל והוא לא שבע. למה? חלק מהסביעה זה על ידי הראייה. נמצא שבזמן שאכלו את המן, אפילו שהמן היה מתחלק להרבה טעמים, והיו טועמים בו, כמו שאמרנו, 546 טעמים, ופריו מתוק לחיקי, גימטריה מתוק, אבל יש בזה חיסרון של הנאה. זה נקרא עינוי ורעבון. עכשיו, בשבת, הלא, אסור להתענות. צריך לענג את השבת. נענג את השבת, לא את הבטן, את השבת. עכשיו, אם אדם לא יראה, אז הוא לא יתענג. אז אומר, מכאן שצריכים להדליק נרות שבת, כדי שאדם יראה את המאכל, ולא יהיה לו צער. זה, ולא יהיה לו צער. טוב, עכשיו נעזור לפרשה שלנו. הפרשה אומרת, וכל מתווה מצרים הרעים לא ישימם בך, ונתנם בכל שונאיך. הגאון המהר"י דיסקין שואל, למה שינתה התורה? בהתחלה אמר, לא ישימם בך, לשון של שימה. אחרי זה מה אמר? ונתנם בכל שונאיך, לשון נתינה. היה אומר, וסמם בכל שונאיך. אמר, התחיל בלשון שימה, וסיים בלשון נתינה. תראה את המהר"י דיסקין, תירוץ חריף ביותר. הגמרא אומרת במנחות דף נ"ט עמוד ב', אמר רבי יצחק בר יוסף, אמר רבי יוחנן. ידוע, הקדמה, ידוע מנחת חוטא
אין שמים בשמן ונותנים עליה לבונה. שלא תהיה, אז הגמרא אומרת, נמצא חוטא נזכר, מה? גם עשה חטא וגם הוא חוסך שהוא לא מביא שמן, לא מביא לבונה? אומרת הגמרא, לא, שלא תהיה מנחתו משובחת. כולם רואים, הוא מביא מנחה, המנחה שלו כמו בדבחת. אין עליה שמן, אין עליה לבונה, איך זה נראה? עכשיו, אומרת הגמרא, אמר רבי יוחנן, נתן משהו שמן על גבי כזית של מנחת חוטא, פסול. מה היא טעמה? כתוב, לא ישים עליה שמן. לשון סימה זה סימה כל דהו. נתן כזית לבונה על גבי מנחת חוטא. פה לא כתוב אפילו משהו. פסול, למה? כתוב, לא ייתן עליה לבונה. עד איק השיעור נתינה. נמצא, אומר המעריל דיסקין, שסימה משמעותה כלשהו. כמו שראינו, שאפילו טיפה שמן, אסור להשים על מנהת אותה. אבל נתינה זה שיעור חשוב. זה אומר, לפי זה יבואר אתם. וכל מטווה מצרים הרעים לא ישימם בך. הקדוש ברוך הוא לא ישים בנו אפילו סימה כל דהו ממטווה מצרים הרעים. אבל לסונאים שלנו, הוא נתנם בכל סונאיך. ייתן להם נתינה חשובה. היה הגאון רבי יעקב חזקיה גרינוולד מפופה. בא פעם לרבו רבי שלמה מבאבוב והביא לו פתק שהוא רשם שמה שהרב התפלל בעדו שיתרפא מחוליו וישתחרר מהגיוס לצבא. הוא היה צריך להתייצב בפני השירות הצבאי והם מחליטים האם הוא מתאים או לא מתאים. אמר לו רבי שלמה מבאבוב, יער אהבה, ככה אמר לו בזה הלשון, יער אהבה שיקוים בך הכתוב, והסיר השם ממך כל חולי וכל מטווה מצרים הרעים, ונתנם בכל שונאיך. אומר, מתי הקדוש ברוך הוא ייתן בך איזה חולי? כשאתה תקרא להתייצב בפני השונאים שלך, הקדוש ברוך הוא ייתן לך את זה לזמן קצר, פתאום תתחיל להשתעל, פתאום יהיה לך מה? נגידו, מה אנחנו צריכים את הבן אדם הזה? זה חולה, מה צריכים אותו בצבא? אז זה, ונתנם, מתי? בכל שונאיך, שתהיה לפני השונאים שלך, הקדוש ברוך הוא ייתן לך את החולי. אחרי זה תצא שמה משמה מרחוב לשכת הגיוס, תהיה בריא, ככה אמר לו. אבל רבי מאיר מפרמישלן אמר עוד אופן, מה זה ונתנם בכל שונאיך? אומר כתוב במשלן ברכות למדלת, עמוד ב', רבי חנינה בן דוסה כשהיה מתפלל על החולה, היה אומר זה היי וזה מת. רבי שלמה לומר זה היי שפיר דמה, כדי לבשר את הקרובים של החולה שהוא יהיה. אבל למה לא הוציא דיבה זה מת? של מה רבי חנינה בן דוסה היה צריך לבשר זאת? אלא אומר שיש דין הקשיה בעולם, צריך להחיל את הדין הזה על מישהו. עכשיו אתה בא לעקור את הדין הקשיה. אז אומר, היה לוקח איזה גוי אחד, אומר זה חליפת זה, זה תמורת זה, זה כפרת זה. זה היהודי חי, והגוי הזה ברמלה, בעזה, באיזה מקום שהוא יהיה, זה מת. אומר, זה מה שאנחנו אומרים בתפילת, שם הוא נתן את תוקף של רבי אמנון ממגנצה. ותשובה, ותפילה, ותזכה, מעבירים את רוע הגזרה. אומר, מה זה מעבירים? היה צריך לומר מבטלין. אומר, מעבירים את זה מהיהודי, ושמים את זה אצל הגוי בעיר העתיקה. על דרך מה שכתוב בפסוק, ידבר עמים תחתנו. אומר רשי, בתהילים פרק ממזיין, מה זה ידבר עמים תחתנו? ייתן דבר בעקום תחת נפשנו, להיות המתו מתקררת בהם, ואנו ניצולים. עכשיו אומר רבי חננה בן דוסה, כשהיה מתפלל על החולה, היה אומר, זה היי, טוב, אבל אנא אעביר את הדין הקשיה שעליו, וזה מת, הגוי הזה ברמלה, ברמלה, בעזה, הוא ימות. או, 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 כבר, זה? אומרת, או, יפה אומר. אומרת הגמרא בברכות סמך ב', רבי אלעזר נכנס לבית הכיסא, בא איזה גוי אחד הצוף, גירש אותו, אמר לו, כבודו יצא. מה, הגיע איזה נחש שהסתתר את האדם והרג את הגוי. קרא עליו רבי אלעזר את הפסוק בישעיה, ויתן אדם תחתיך, אל תקרא אדם אלא אדום. אחרי זה יש לנו במצווה של ברכת המזון בפרשה שלנו, ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך. אומר ספר החינוך, כך מקובלני מרבותיי ישמרם האל, שכל הזעיר בברכת המזון מזונותיו מצוין לו בכבוד כל ימיו. מה זה זהיר בברכת המזון? אין באמירת ברכת המזון בכוונה, אין מתוך הספר, אין שלא להתעסק באמת בברכת המזון. כמו שהרב סופר שיהיה תמיד אומר, יש אדם שמע מהרב שצריך לעזור לאישה. אז מתי הוא עוזר לאישה?
באמצע ברכת המזון, הוא קם באמצע ברכת המזון, שוטף את הצלחת, שוטף את הכפית, שוטף את המזלג. ריבונו של עולם, אין לך זמן? תקום אחרי זה, שתי דקות, תשטוף את הצלחת. אומר רבי יוסף יעבץ, מגורגשי קסטיליה, בספרו חסדי השם, אומר יש מצוות שיש להם מזל, וקיימו וקיבלו עליהם היהודים לעשותם בשמחה וטוב לבב, ואשר לא יעשה כן, יאבד מתוך הקהל. אומר כמו מה? כמו מצוות פורים. תראה, כולם מצוות מהדרים במצוות פורים. שלוח מנות, מתן לתנאי אביונים, סעודת פורים. או מצוות עונג שבת, או זו מצווה שיש לה מזל גדול. מענגים את השבת, מחמין, מתמין ומשמין, ויזכה לקץ הימין, כמו שאומר בעל המאור. או אומר הרב, בשר בחלב. כולם נזהרים לא יאכול בשר בחלב. אומר אבל יש מצוות, אומר הגאון יעבד, שאין להם מזל. שברכת המזון, שכולם מקיימים ואכלת ושבעת, אבל אין כולם מקיימים וברכת את השם אלוקיך, שרבים אשר יאכלו למעדנים בשובע ונחת, ומברכים בקול נמוך, ושפה חלושה, וברכה נחוצה, רצוצה בלי כוונה, כל הוא אומר בהעוזים השם הרחם, ובלי דוקדוק באמירותיה, ואין צריך לומר באותיותיה, ובעודו בכפו יבלענה. אומר, למה אכלת כמו בן אדם? למה לא תברך כמו בן אדם? תראה, אכלת, לפני שאכלת, היית מת, או חצי מת. עכשיו אכלת, תודה לקדוש ברוך הוא. היו רבי יהושע ממן עליו השלום, אני זכיתי לראות אותו, הוא היה מברך ברכת המזון כמו עמידה, יד על יד ככה, עם הכובע. לאט לאט, ברוך אתה השם, אלוקנו, מלך העולם, האל, הזן, אותנו. טוב, אני לא מבקש להיות רבי יהושע ממן, אבל מינימום, מינימום, גם לחנך את הילדים, הנוח הער, הפי דרכו, לברך ברכת המזון מסידור, לברך ברכת המזון לאט לאט, לא כחוטא על הגהלים. עכשיו תשמעו מעשה נורא. שמעתי אותו מהרב בניהו שמואלי שיהיה, שהוא הכיר את היהודי הזה שעכשיו נספר עליו את הסיפור. אומר, היה פה יהודי מבוגר, היה גר ליד הר צבי. איפה בדיוק אני לא יודע. והוא היה אדם מאוד פשוט. אבל כשהוא היה מברך ברכת המזון, במיוחד בסוכות, היו שומעים את ברכת המזון שלו כמונה מרגליות. טוב, ניגשו אליו, שאלו אותו, תגידו לו, מה סוד ההנהגה שלך שאתה מגיע לברכת המזון, אתה נהפך לאדם אחר? ככה מתנהג כמו איזה חסידה, קדישה ופרישה, כמו שאמרנו, כמו רבי יהושע ממן מברך, ככה, בכוונה. אמר להם, תשמעו, שאני הייתי ילד בן 12, למדתי בפולניה. יום אחד בא לחזק אותנו הגאון רבי מאיר שפירא מלובלין, ראש ישיבת חכמי לובלין, מייסד הדף היומי. טוב, אמר לנו ידים יקרים, עשה לנו מבחן, איזה אות לא מפיעה בברכת המזון? אני מתכוון בשלוש ברכות הראשונות, לא בהרחמן. איזה אות רבי שלום? פייסופי. אומר המתה משה, למה? אומר למה? אומר, למה אין אות פי בברכת המזון? לפי שכל מי שמברך ברכת המזון בכוונה, לא שולט בו חרון אף, פי סופית, ולא שצף, פי סופית, ולא קצף. מוזונותיו מצויים לו ברווח ובכבוד כל ימיו. גם בספר התשבט, היה אחד מהראשונים, גם מביא את הדבר הזה. אמר לנו המערם שפירא, אומר אותו אחד שהיה גר פה ליד הר צבי, אומר המערם שפירא, כל ילד יקבל על עצמו קבלה חזקה לברך ברכת המזון בכוונה. יש לכם צ'ק חתום מהגאון התשבט, מספר החינוך, גם יש לכם מזונות בהרווחה כל ימיכם, וגם יש לכם לא שצף ולא קצף ולא אף ולא כלום. טוב, אומר, עברו שנים, הבן אדם הזה, הזקן הזה, מוצא את עצמו לא עלינו בשערי אושוויץ. היה מסדר או ימין או שמאל. אומר, רואה את עצמו מול צורר נאצי, פתע ירד בזיכרון שלו, מה אמר הגאון רבי מאיר שפירא מלובלין? בתוך השיחה אמר, הגיע הזמן שאני עכשיו אפרע את הצ'ק. אם יש לנו צ'ק שלא ישלוט בו אף, לא שצף ולא קצף, מה יותר מהגרמני הזה? שצף, קצף, מה שאתה רוצה, חרון אף, הכל. אמר, ריבונו של עולם, ככה עמד הזקן הזה. אמר, ריבונו של עולם, יש לי הבטחה מהתשבץ, יש לי הבטחה מהחינוך, שמי שמברך ברכת המזון, לא יהיה לו צרות. עכשיו פה בשערי אושוויץ, אני מתהנה לפניך, ריבונו של עולם, תציל אותי מכל צרה וצוקה. טוב, תוך כדי הזה, מרים לא צד ימין, לחיים, ברוך השם. טוב,
הגיע לריכוז. עכשיו, אין אצל הגרמנים חופש. צריך לעבוד. כל אחד צריך לומר, בפני הקצין, איזה תחום יש לו הבנה. אחד נגר, אחד עובד בזגג, כל אחד מה שיודע. עכשיו, זה הרבי הזה, למד בישיבה, מה הוא יודע? תחיל עכשיו, אומר, אני הייתי בהוא ישיבה, איזה מקצוע אני? אומר, עוד פעם נסעתי תפילה. אומר, ריבונו של עולם, יש לי הבטחה על הפרנסה. אני פה צריך באושוויץ לאכול. אין לי שום מקצוע, אני יכול להגיד לקצין. מה אני אגיד לו? מה אני אגיד לו, שאני נגר ואני לא יודע על הגרות? אומר, תוך כדי תפילה, עמד מאחורה וזה מישהו, אומר לו, תגיד לקצין, שאתה הטבח ואני עוזר שלך. בסדר? מה, אתה לא יודע לקלף תפוח האדמה? בפעם הראשונה תקלף את התפוח האדמה לא כהוגן, אחרי זה בפעם השנייה תקלף כהוגן. מה הבעיה? טוב, אומר, קילפתי את התפוחי האדמה ועבדתי שמה, ראיתי את הבחוש, איך ההבטחה של הרב החינוך עובדות באושוויץ. אומר, אחרי זמן שהוא עובד במטבח. וכבר הרבה זמן, קפץ עליו רוגזו של איזה מפקד נאצי רשע ארור, שהוא לא סבל איך בחור צעיר נראה טוב מאסיר מעונה. הוא כל יום היה לו אוכל מסודר, הוא עובד במטבח. גם הוא, הסגן שלו, שניהם ניצלו. אמר, תשמע, בוא אתה, בוא הנה פה, קח פטיש קטן, נתן לו פטיש קטן. אומר עכשיו, ככה, היה לו עיניים בורקות כאלה של רשע מרושע, אומר, בפטיש הזה, אתה צריך להפור פה בור עמוק בגודל 2 מטר במשך 3 שעות. אם אתה חופר את הבור הזה בגודל 2 מטר במשך 3 שעות, אתה חוזר למטבח. אם לא, אני לוקח אותך לעבודת פרך. טוב, אומר, הפירה כזו, זה היה בבחינת מה שכתוב בגמרא, הנותן גט לאשתו על מנת שתעלי לרקיע. מה עכשיו, לקחת פטיש קטן כזה ולהפור 2 מטר במשך 3 שעות, מה יהיה? עוד פעם, נושא עיניו למרום. ריבונו של עולם, תזכור לי ברכת הקזון שברכתי, ברכתי בכוונה מגיל 12. בורא עולם שומע אותו. עוד שהוא עומד וחושב מה לעשות, פתאום עצרה לידו מסעית של חיילים גרמנים, רואים בחור יהודי עומד, חופר בפטיש, אמרו יאללה בואו נתעלל בו. לקחו, היה להם תפוחי אדמה, זרקו עליו תפוחי אדמה, גזר, מלפפונים, טומטס, זורקים עליו, זורקים, סוקלים אותו בירקות. לא באתרוגים, כמו שכתוב בגמרא. טוב, זה קיבל את זה באהבה והמשיך. עכשיו הוא לא יודע, עצות בנפשו עכשיו, איך זה? התשובה לא יחרה מלבוא מיד. מסעית אחרת עברה בדרך, היה שמה אסירים שבויים פולניים, שגם הם סבלו חרפת רעב, והם רואים שמה על הזה, תפוחי אדמה, גזר, מלפפונים, טומטס. מה זה טומטס? אתם יודעים מה זה טומטס? לא בלשון ה... רבי מאיר! גוג'ה! ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. טוב, אמרו לו, הלו, צדיק, אנחנו רעבים, אפשר לאכול? אמרתם, אפשר לאכול, כולכם תרדו עכשיו, תהפרו פה את הבור תוך כמה דקות, כל מה שיש פה אני נותן לכם. את הטומטס, את המלפפונים, את הגזר, את הכל אני נותן לכם. אומר, אלה היו רעבים, מיד אכלו, חפרו 2 מטר והלכו כמובן שבאו. אומר, עבר 3 שעות, הקצין לא יודע. קורא לקצין, אומר לו, בוא, הלו, בוא רשע בליבו, אומר, בוא. אומר לו, הנה, תראה פה, חפור הכל, 2 מטר, 3 שעות, תסתכל על השעון. אומר, בלית ברירה, חזיר להחזיר אותו למטבח, ולא ידע חרפת רעב כל ימיו עד שיצא מאושוויץ. אומר, הייתי בחוש, אומר הזקן הזה, את ההבטחה של התשבץ והחינוך, שגם בתוך התופת של אושוויץ הנאצית, לא היה חסר לי אוכל, ולא שלט בי לא אף, ולא שצף, ולא קצף. והדברים חיימים וקיימים לעולם גם בדורנו. שהאדם שמברך ברכת המזון בכוונה, ניצול מהרון אף, ניצול משצף, ניצול מקצף, ומזונותם מצויים לו כל ימיו. כל מי ששמע את הסיפור הזה, שעביר אותו הלאה. אמרתי לכם, הרב בניהו, אני שמעתי ממנו את זה, אמר שהוא הכיר את הזקן הזה. עוד פה, הוא נפטר כבר, כן. עוד אומר,
ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך. ידועים דברי הגמרא בפסחים דף כ"ב עמוד ב', שמעון העמסוני היה דורש כל ואמרי לה נחמיה העמסוני היה דורש כל עתים שבתורה. כבר שהגיע את השם אלוקיך תירא פירש. אמרו לו תלמידיו, רבי, כל עתים שדרשת עמדת עליהן. אמר להם, כשם שקיבלתי שכר על הדרישה, כך אקבל שכר על הפרישה. עד שרבי עקיבא ודרש את השם אלוקיך תירא לרבות תלמידי החכמים. שאל הגאון רבי יוסף אנגיל, עליו השלום, היה גאון עצום, אומר, כתוב ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך. את מה בא לרבות? אומר, הגמרא בברכות מבב אומרת שהאורח צריך לברך בעל הבית, ברכת האורח. חבד ציון כותב שגם ילד גדול שנמצא בבית ההורים שלו צריך לברך ברכת האורח. גם בחור שנמצא בישיבה, טוב, לא בישיבה שלוקחים 1,000 שקל, שם לא נראה לי שצריך לומר ברכת האורח. יש ישיבות שה... מה? אז יברך את אבא שלו, יברך אותו. אבל יש ישיבה שלוקחת 1,000 שקל מאה, זה ברכת האורח. אנחנו מדברים על ישיבה, לוקחת 100-200 שקל, הראש ישיבה מביא תורמים. אז אומר, חמד ציון, צריך לקחת את הטוב, תברך את התורמים. אז אומר, וברכת את השם אלוקיך, את לרבות ברכת האורח. אחרי זה אומר הפסוק, אמור לי חכה במדבר הגדול והנורא, נחש, שרף ועקרב, וצמאון אשר אין מים, המוציא לך מים מצור החלמיש. כותב בספר בעלי ברית אברהם. מי חיבר את הספר הזה? הגאון רבי אברהם אזולאי, סב סבו של החידה, בשם מהרית צהלון, שם מהריתת. אומר, כולם יודעים את הירושלמי בברכות, מביאו רשי במסכת ברכות למד ג', מי שנשך אותו ערוד, אם הערוד יקדים למים ימות האדם, אם האדם יקדים למים ימות הערוד. היה מעשה ברבי חנינא בן דוסא שהיה ערוד. אמרו לו רבי חנינא בן דוסא, יש פה ערוד, עושה בלגן. אומר, הראו לי את חורו, הראו לו את חורו. ואז עקץ אותו רבי, עקץ אותו הערוד, הכניס את רגלו לתוך החור, עקץ אותו הערוד, נפקע מעיין של מים מתחת רגלו של, של רבי חנינא בן דוסא. כך רבי חנינא בן דוסא את הערוד והביאו לבית המדרש, אמר לו, אוי לו למי שפגע בו הערוד, ואוי לו לערוד שפגע רבי חנינא בן דוסא, שלא הערוד ממית, אלא החטא ממית. אז אומר, עכשיו שהלכו במדבר, המדבר זה היה מקום של נהר, שרף ועקרב, והוא מקום צמאון אשר אין בו מים. אז לכאורה, אם יבוא ערוד, אז לכאורה מה יהיה? יהיה, חס ושלום, אם יעקוץ את האדם, אז יכול להיות שהוא ימות. אומר הפסוק, אשר אין שם מים, אבל המוציא לך מים מצור החלמיש. הקדוש ברוך הוא, גם אם יהיה ערוד, אפילו במדבר, יעשה לך נס, המוציא לך מים מצור החלמיש. כל כך הקדוש ברוך הוא דאג לנו במדבר, שיהיה הכל על הצד היותר טוב. עכשיו נגיד לכם מהמגיד מדובנה, איזה דבר שאחד מצחיק ככה. כתוב, 40 יום ו-40 לילה, לחם לא אכלתי ומים לא שתיתי. סופר על המגיד מדובנה, שפעם אחת הוא הגיע בעת נדודיו, בחורף סגריר, לבית איזה אחד, מוכסן אחד, שכפר נידח. הוא היה יודע ספר, אבל אומר המגיד מדובנה, קמצנותו קדמה לתורתו. היה קמצן גדול מאוד. אמר לו המגיד מדובנה, יש לך משהו לאכול? יש לך מקום לישון? אומר לו המארח הזה, עכשיו לחם, הלחם נגמר, יש לי מקום לישון. טוב, שכן המגיד מדובנה לישון, אבל אדם עם קיבה ריקה, אתם יודעים, לא יכול לישון. איך הוא? עכשיו זה המארח חשב שהמגיד מדובנה כבר אדום, אמר לבני הבית, יאללה, ארוחת ערב משובחת, גבינה מלוחה, גבינה צהובה, שמנת, הכל, משהו מיוחד. טוב, אכלו סעודה דשנה, והוא חושב שהמגיד מדובנה ישן. למחרת, כשהמגיד מדובנה בא להתפרד מבעל הבית, אמר לו בעל הבית, כתוב בגמרא בברכות למד א', אל ייפטר אדם מחברו, אלא מתוך דבר הלכה, שמתוך כך זוכרהו. כבודו יאמר לי, איזה דבר תורה. ידוע, כבודו מגיד גדול, יאמר לי איזה דבר תורה. אמר לו המגיד מדובנה, אני אגיד לך דבר תורה שלא תשכח אותו לעולם. אומר מה? אומר, מעודי תמתי על מאמר חז"ל. הגמרא אומרת במאמר מציאה פ"ו עמוד ב', לעולם עלי שני אדם מן המנהג, שאלו משה רבנו עלה למרום ולא אכל. והמלאכים ירדו למטה, אכלו. עשו עצמם כאילו אוכלים, אכלו, לא משנה, לא ניכנס בזה עכשיו. אומר,
לכאורה, הרי משה רבנו גם לא ישן, המלאכים לא ישנים. אז למה התורה לא אומרת שהוא לא אכל ולא שתה? היה צריך לומר, 40 יום, 40 יום ו-40 לילה. להם לא אכלתי, ומים לא שתיתי ולא ישנתי. שאלה גדולה, רבי מאיר, לא? למה לא אמר ככה? אומר, וגם המניעה של השינה, אומר לו, המגיד מדובנה, זה יוצר ממניעת האוכל. למה? אדם שאומר שבוע שלא ישן, ג' ימים, אומר את הגמרא בנדרים תתוו, מקין אותו וישן לאלתר. אין מציאות שאדם לא ישן שלושה ימים. אין מציאות כזו. לא? אז למה לא ציינו בגמרא שמשה רבנו גם לא ישן? אומר המגיד מדובנה, אומר לו, הלילה התיישב לי הקושייה הזו. הרבה שנים היה את הקושייה הזו. אומר, הרי משה לא אכל במרום. למה? כי הוא לא רצה לשנות מהמנהג. המלאכים לא אוכלים, גם אני לא אוכל. עכשיו, מניין ידע שמשה שהמלאכים לא אוכלים? אולי הם אכלו בשעה שהוא ישן. כמו שיש מכניסי אורחים ידועים שהם אוכלים בשעה שהבן אדם יושן. אלא מכאן ראיה שהוא לא ישן. ואם הוא לא ישן, הוא ראה שהם לא אכלו, ואגב, הוא לא אכל, והבן היטב. הבנתם או לא? עוד כתוב. ארץ אשר לא במסכנות תאכל בלחם. זה היה חוזר על מה שאני אומר לכם את זה. רבי מאיר נקי הצורף. תמיד היה אומר, היה מגיע פרשת עקב במנהה, היה אומר לרב סופר את הוורט הזה, וראיתי שהחידה כותב את זה, שהוא שמע את זה בילדותו בשם חכמי קסטיליה. מה זה ארץ אשר לא במסכנות תאכל בלחם? אומר, קסטיליה זה... ספרד. אומר, מה זה ארץ אשר לא במסכנות תאכל בלחם? אומר, לפעמים האדם עני. עני, מרוד, אוכל לחם לבד. אין לו ממה ללפת, אין לו חומוס, אין לו בטבוחה, אין לו. מה יעשה? אז מה? אבל עשיר אוכל עם לפתן. אומר, בארץ ישראל יהיה כזה שפע שהלחם יהיה כזה טעים שלא צריך לפתן. לא צריך לחומוס ולא מטבוחה. זה ארץ שלא במסכנות תאכל בלחם. לא תאכל לחם לבד בגלל שאתה מסכן. אלא הלחם יהיה כזה טעים לא תצטרך ללפתן. ככה אמר. כן. מה? מה אומר שמה? לא הבנתי. הכלי יקר, אני ראיתי את זה בחידה. עם הכלי יקר, שני נביאים נתאבו בסגנון אחד. עוד אומר, וכתב טעם על מזוזות ביתך. שימו לב, כתוב בפרשת ויה עם שבוע, כל הציוויים בלשון רבים. ושמתם את דברי אלה, וקשרתם לאות על ידיך, ולימדתם אותם. המצווה האחרונה של מצוות מזוזה, וכתבתם. למה לא כתוב וכתבתם? למה? אלא יש רמז גדול בדבר, אומר הגאון רבי מאיר שמחה הכהן מדווינסק, רמז גדול בדבר על מעלתה של המצווה הזו. אומר הלכה פסוקה, בעיר הנידחת, בדיני אדם, ממונם אבד, עיר הנידחת, עיר שהותה לעבוד עבודה זרה, שורפים את כל העיר, בלי רחמנות, לא תחוס עליה ולא תרחם. ובדיני שמיים, אין להם חלק לעולם הבא. אומרת הגמרא, עיר הנידחת שיש בה מזוזה, אינה נשרפת. אף לבפל. אדם אחד יחיד, יכול להיות שבבית אחד בעיר הנידחת כתב מזוזה, הוא מציל את כולם. למה? יש פה לאו שלא תמחקו את השם. הגאון רבי עקיבא איגר בא שואל, יבוא עשה של שריפת עיר הנידחת, יתהה, לא תעשה. לא, לא, לא נכנס בזה עכשיו, זו שאלת רבי עקיבא איגר ידועה. לכן בא כתוב ואומר, וכתבתם ולשון יחיד, ומסע מכלה למען ירבו ימיכם. למה בא לרמז אומר המאיר שמחה, לפעמים אדם יחיד יכתוב מזוזה, והוא יאריך ימים של עיר שלמה. כשלא ישרפו את עיר הנידחת, למה? בגלל המזוזה הזאת. יש בגמרא בברכות על הפסוק ואכלת ושבעת וברכת. הגמרא אומרת ברכות דף כף עמוד ב. אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא. ריבונו של עולם, כתוב בתורתך אשר לא יישא פנים ולא ייקח שוחד. ואתה נושא פנים לישראל. כל יום אנחנו אומרים בברכת כהנים, יישא השם פניו אליך. אמר להם הקדוש ברוך הוא, ואך לא יישא להם פנים, שכתבתי להם בתורה ואכלת ושבעת וברכת. והם מדקדקים על עצמם, עד כזית ועד כבצה. אומר הגאון מקוטנה, בספר ישועות מלכו, דבר אף לבפל, זה פירוש חדש שראיתי השנה. אומר, שים לב בגמרא, מה זה מדקדקים על עצמם עד כזית ועד כבצה? מה זה העד הזה? היה יותר נכון לומר,
והם מדקדקים על עצמם בכזית ובקבצה. מה זה עד כזית ועד קבצה? אומר, תשמעו, מה זה דבר של אהדות, אומר. אומר, יש מחלוקת בין רבי מאיר לרבי יהודה. דעת רבי מאיר, מה אומרת בברכות, במתת עמוד ב', שהוא בקטע מזון, כזית. אדם אחר כזית, מה יכול לברך בקטע מזון? מדאורייתא. דעת רבי יהודה, שהוא בקטע מזון, קבצה. עכשיו, אומר הגאון לשורת מלכו, תאר לך, תלמידי רבי מאיר ורבי יהודה באים לחתונה. עכשיו, באים תלמידי רבי מאיר, אוכלים כזית, מברכים. לכאורה יקומו תלמידי רבי יהודה, יגידו להם, ברכה לבטלה, לימדנו מורנו רבי יהודה, שכשהוא ברכת המזון, זה קבצה. או עם תלמידי רבי יהודה, כן? ולהפך, אם תלמידי רבי יהודה לא היו מברכים על קבצה ברכת המזון, יקומו תלמידי רבי מאיר, יגידו להם, מה, אתם לא מתביישים? לא אכלתם פה לחם? נהנתם מעליהם, אתם לא מברכים? אומר, כשהם היו נמצאים בסעודה אחת, מה הם היו עושים? כל כך היה אהבה ואהבה, היו מדקדקים שאוכלים, או פחות מכזית, כדי לא להתאהב בברכה לכולי עלמא. או שכולם היו אוכלים קבצה, כדי להתאהב בברכה לכולי עלמא. כדי שיהיה שלום ביניהם, לא יהיה מריבה. זה אומר, כן צריך לברך, זה אומר, לא צריך לברך. אתם לפעמים אדם מזדמן לאיזה מקום, זה אומר, הרב שלי אומר ככה, זה אומר, הרב שלי אומר ככה. אבל תלמידי רבי מאיר ורבי יהודה ידעו להסתדר. אומר, וזה דיוק הגמרא. והם מדקדקים על עצמם עד כזית ועד קבצה. דיינו הם דקדקו להישמר, לאכול מכזית ועד קבצה. כי אם הם יאכלו מכזית ועד קבצה, הם נכנסים למחלוקת. אם הם אוכלים פחות מכזית, לכולי עלמא אין ברכת המזון. אם הם אוכלים קבצה, לכולי עלמא יש ברכת המזון. אז הם היו באים, עושים לכולי עלמא. עכשיו, מה הקדוש ברוך הוא אומר? מידה כנגד מידה. מה כתוב בפסוק? יישא השם פניו אליך, מה שם יכלה? נו? וישם לך? שלום! אומר הקדוש ברוך הוא, אתם מדקדקים על עצמכם להיות בשלום, ואתם מדקדקים לאכול כדי שתברכו, אליבא דכולי עלמא, לא להיכנס למחלוקת, גם אני נושא לכם פנים ושם לכם שלום. הפלא ופלא. אחרי זה אומר, ארץ חיטה ושורה וגפן, תאנה ורימון. ארץ זה שמן ודבש. שימו לב, חמישה מינים מנתה התורה כבריאתם. חיטה, שעורה, גפן, תאנה ורימון. שני מינים, זית ותמר, הזכירו את המוהל שיוצא מהם. זה שמן ודבש. איזה דבש שכתוב בתורה? זה לא דבש דבורים, זה דבש תמרים. כן. אז למה? אלא אומר הגאון רבי דוד אופנהיים, וגם המהרש"א באוריות מדבר על זה. אומר, כשם שהזית משכח לימוד של 70 שנה, כך השמן מחזיר לימוד של 70 שנה. הגאון הבן איש חי בספר בן יהוידע אומר את הפתגם הידוע, זה לא כתוב בגמרא. אבא משכח, ברא מפקח. אבא הזית, מי שאוכל הרבה זיתים, לא עושה כוונות, כן, אלוקים, מ"ם צדיק, פ"א צדיק וכולי, אז זה משכח. אבל הבן, אל, להגיד אל, לחשוב, אפילו במחשבה, לא צריך, אלוקים, מ"ם צדיק, פ"א צדיק. אומר הבן הוא ארי בשאר המצוות ויועיל לו לזיכרון. אבל לא כדאי לאכול הרבה זיתים. בכלל יש כאלה אומרים, כן. עכשיו, אז הגמרא אומרת, כשם שהזית משכח את הלימוד, ככה שמן זית משיב את הלימוד. הגמרא אומרת, לפסחים דפי אי, אולי, כלה לפומבדיתא. קריבו לפניו סל מלא תברים. אמר להם, כמה זה עולה? אמרו לו, זה עולה זוז אחד. אמר, מלה צונה דובשה בזוזה ובבלעה לא עסקה באורייתא? אומרת הגמרא, בלילה, אכל עולה תמרים, ונגרם לו חוץ מהכבוד שלשול. אמר, מלה תנא שמה דמותה בזוזה בבבל ובבלעה עסקה באורייתא? אומר, אתם כאלה צדיקים, זה מה שאתם אוכלים. אז רואים ששתי הפירות האלה הם קצת קשים. הזית, אם לא מכוון בו, יש אחד אמרתי לו, תכוון, אומר הרב, אני לא זוכר כל פעם לכוון, תעזוב אותי כבר. אז אמרתי לו, טוב, אל תאכל הרבה זיתים, לא כל יום תאכל זיתים, תאכל פעם בחודש. רבי חיים קניבסקי אומר, אדם שאוכל פעם בחודש זה לא נקרא רגיל. יש לו ראיה על זה בספר הזיכרון שלו. טוב, לא ניכנס בזה, יש הרבה קולות. אל, מילת אל, אלוקים, אלוקים אני לא אומר, אסור להגיד, מם צדיק פי צדיק, כל אלה עולים בגימטריה זית. על העיקר זה לחזור על הלימוד, זה העיקר, זה הסגולה הכי גדולה. הדור הדור היה אומר מרן, ולא תצטרך לבא לדור.
זה כותב ספר הקנה. זה בעד דבש הוויה. נכון. אז אומר, הדבש שיוצא ממנו מהתמרים, הוא מרגיל את לשון תורה. ככה אומר הירושלמי בתענית. אדם שאוכל דבש, אדם מיני מתיקה, אומרת הגמרא, אומר המדרש, מרגילים את האדם לתורה. עכשיו, התורה, דרך אחרת, דרכי נועם, יכולה לטבעותי השלום. אחרי שהיא באה לשבח את ארץ ישראל, מה היא אומרת? ארץ, זית שמן ודבש. דבר אחרון ברשות הרב אליהו חיים שליטה, זה אף לבפה להפירוש הזה, היום גילנו אותו גם. כתוב, ואתה ישראל מה השם שלוקח כי אם לעירה. שואלת הגמרא בברכות דף למד ג' או מגילה דף כ"ה. וכי עירה מיתה זוטרתי, מה אומרת הגמרא? אין, לגבי משה מיתה זוטרתי. שואלי כל המפרשים, מה זה לגבי משה? הרי עכשיו לא מדבר לגבי משה, מדבר לכל העם ישראל. אומר בספר כרם חמד בשם שר התורה מצ'יבין. הצ'יבין הרוב, היה גאון העולם, ישיבה שלו ברחוב חנה. אומר, כתוב, דרש רבי סימנאי, פני מה נכתבה משה רבנו להיכנס לארץ ישראל? פרי לאכול מפריה הוא צריך? אלא, אמר, להיכנס לארץ ישראל כדי שיתקיימו כולן על ידי. אמר לו, הקדוש ברוך הוא, כלום אתה מבקש לקבל שכר, מענה עליך כאילו עשיתם. אומר הגאון מצ'יבין, לבאר את הגמרא הזו כך, כתוב בבח באור החיים סימן רשחת. זה צריך ללמד אותנו מה המעלה של פירות ארץ ישראל. אומר הבח באור החיים סימן רשחת, שיש אומרים שברכת מעל שלוש דאורייתא, ההלכה לא נפסק ככה. אדם שנסתפק בערך בברכת מעל שלוש לא חוזר, רק יש לנו ברכה אחת של ברכת המזון. אומר, דע שפירות ארץ ישראל יונקים מקדושת ארץ ישראל, והם מסוגלים ליראת שמיים. אז אומר, זה הפלא של הגמרא. וכי לאכול מפריה הוא צריך. אומר, הרי הגמרא אומרת, ואתה ישראל, מה השם שלו למערך? כי אם לירה. הרי אמרנו שפירות ארץ ישראל מביא לירת שמיים. אז הגמרא שואלת, וכי עירה מיתה מזוטרתי? אומרת הגמרא, אין, לגבי משה מיתה זוטרתי. מה הראיה? שהרי משה רבנו, למה הוא רצה להיכנס לארץ ישראל כדי לאכול את פירות ארץ ישראל? ולמה הוא רצה לאכול את פירות ארץ ישראל, כמו שאומר הבא, כדי שיהיה לו קדושה ויראת שמיים, ויהיה לו ליבו פתוח בתורה. אבל אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה לא צריך את פירות ארץ ישראל. כלפי עם ישראל, אין לי חינמי, הם צריכים להיכנס לארץ ישראל כדי שתהיה להם קדושה. אבל אתה, זה לגבי משה מיתה זוטרתי. יהי רצון שבאמת נזכה להעריך את כל מה שקדוש ברוך הוא נותן לנו, נזכה הגאולה לשמה במהרה בימינו אמן. ברוכים תהיו.